Hello, love. Hello. Ha'amor b'beinani b'shas atfilah. A beinani, he davens. Hello. He goes and he opens the book and he reads. He reads. He feels something. Ava is something you feel, dudes. This is not like האמור בבינונים. עכשיו, האמור בבינונים זה אומר ככה, מה שדפוק. By a בינוני, he sometimes feels and sometimes doesn't feel. על זה מדברים. Sometimes feels, sometimes doesn't. That's what we're talking about. That's what we're talking about. Sometimes, מידס אבזו, האמור בבינוני, בשעת התפילה, it means sometimes yes, most times no. Sometimes, that's what we're talking about. Midas ava, love. Hello, love means you feel something, dude. Ha'amor b'beinim b'shat tefillah, when you're davening. B'midas a beinani means the guy's working all day long, and he goes and he's a taxi driver, and he does all this stuff, and he's all over the place. Once in a while he feels it, but most of the time he doesn't feel it. אז הוא אומר, לגבי מדרגת הצדיקים, עובדי השם באמת לאמיתו, אין בחינס אב זו נקראת עבודת אמס כלל. לגבי הצדיקים, it's not emes. כי הצדיקים, those guys are just sitting there all day long and they just feel love to God. So, לגבי those guys, it's not emes. Because they don't feel it all the time, הבינוני. זה מה שהפריע לי. זה ברור שזה מפריע. Because you feel, אני לא שמה כל הזמן. מה קורה איתי? זה בסדר, לא בסדר, כן בסדר. Maybe it's nothing, maybe it's something. Is it a lie? אולי זה דמיונות? לא, אתה מבין את השאלה? זו שאלה. בוא נגיד ככה, לא רוצה לקלקל תמימים. כי אתם עם לבדד ישכון, ואתם תמימים זה עולם אחר, אבל בעלבתים, איך אומרים, התוועדות, זה שהסקיינים, הדפוקים, יגידו לצעירים איפה להיזהר. אז בואו. אז הוא אומר ככה. אין בחינס אב וזו נקס בשם הלו, תהיה בקשר. תודה רבה. ותהיה בקשר מאבי. תהיה בקשר. אין בחינס אב וזו נקס בשם עבודת אמת כלל. זה לא אמת. מאחר שחולפת ועובר אחר התפילה. זה לא מידת אמת, כי זה עובר. וזה לא יכול להיות שזה עובר. זה לא יכול שפישל ג'ייקובס פעם ב3 שנים מתעורר בבית מנחם. שהאמת עוברת. האמת עוברת, זה לא אמת. בואו נשמע את הבן אדם הזה שנולד והבעל שם טוב הלך למקווה באמצע הלילה, והוא אמר לו, תטבול לו את הקרח, ובואו נשמע מה הוא אומר, שהוא אמר לו את הקרח הזה, כי הבן אדם הזה יכול לחמם לב קרח שהוא יאיר כמו נר. בואו לא אומר. וכסי שפת אמת תיקון לעד ועד ארגיע לשון שקר. אמת צריך להיות ישר כל הזמן, אמת צריך להיות כל הזמן. בואו לראות אדמו"ר זקן, בואו לראות מה אדמו"ר זקן, בואו לראות מה הוא אומר. ואף על פי כן, לגבי מדרגת הבינונים, בואו תראי לי איזה קצת חיים בזה, שלא ידבר כמו פץ. ככה פץ, שלא נדבר כמו פץ. לחיים, רב, לחיים. אלוקים יעזור לנו. בואו נגיד ככה, שנהיה חסידים, ושכמו שאומרים, בשפיע שלי אומר, אני מברך אתכם ואותי, שנהיה חסידים, שאנחנו לומדים חסידש, ושחסידש יגיד לנו מה זה חסיד. לחיים.
ואף על פי כן לגבי מדרגת הבינונים נקראת עבודת תמה באמת לאמיתו שם. Listen to this. ואף על פי כן, the Alter Rebbe is talking now. ואף על פי כן לגבי מדרגת הבינונים, this love which comes and goes, לגבי מדרגת הבינונים נקראת עבודת תמה באמת לאמיתו שלהם. It's called עבודת תמה באמת לאמיתו. Respect. עבודת תמה באמת לאמיתו שלהם. איש כפי מדרגתו במדרגת הבינונים. Listen to this. Listen to this. Listen to this. והריני קורא. The Alter Rebbe says this. The Alter Rebbe is saying this to our souls. והריני קורא באבסם שבתפילסם. The Alter Rebbe himself, this guy, the Alter Rebbe himself is saying, הריני קורא באבסם שבתפילסם גם כן שפת אמס תיקון נועד. I am calling it שפת אמת תיקון נועד. אמת, תראו, מה הנקודה פה? הנקודה שאמת חייב להיות תמידי. אמת חייב להיות דבר שאפשר לסמוך עליו. מה הנקודה פה? אמת חייב להיות דבר שאפשר לסמוך עליו, שזה הוא יהיה. זה בסיס. אז אצל בינוני, איפה האהבה הזאת? פעם ב3 חודש, פעם ב4 חודש, זה לא נראה הגיוני, זה לא איזה אמת. תגיד לכם, תן